היי לכולנו, תודה שחזרת לצפות בעוד ולוג, איזה כיף! אז בדיוק סיימתי לצלם לכם סרטון. יש לי יום חופשי היום, ותשאלו למה, אני שמחה ששאלתם, כי הברזתי מהיום האחרון של הסמסטר. סתם, האמת שלא באמת כאילו הברזתי, אני אגיד לכם מה. אתמול המרצה שלנו שלח הודעה שאשתו ילדה בשעה טובה ושהתבטל השיעור. הוא לא באמת התבטל, הוא מביא מישהו במקומו שנוכל לשאול אותו שאלות על הפרויקט גמר ודברים כאלה. ואין לי שאלות לשאול אותו על הפרויקט גמר ולא על המצלמה ואיך לתפעל אותה, אז כאילו השיעור מ-9 עד 2, נראה לי קצת מיותר להגיע בשביל זה. ואחרי זה בעצם כאילו אמור להיות שיעור רדיו, שמתחילת השנה זה בערך חצי שעה של שיעור, והוא משחרר אותנו הביתה גג שעה, כאילו, והגזמתי, וזה בימים שהשיעור לא מתבטל. אז אמרתי, די, אני לא באה למכללה בשביל חצי שעה, שעה. אין מצב, אני כבר אעשה לעצמי יום חופש, ועשיתי יום חופש, האמת שקמתי עם מצב רוח טוב, והתאפרתי וצילמתי סרטון. כן, ועכשיו נשארו לי עבודות להגשה ולהשלים עלי שיעורים, אז נראה לי שאני תכף אלך לעשות את זה. יכול להיות שהיום אני אפגש עם ידיד שלי מהלימודים, בעצם להתחיל לעבוד על אחת מהעבודות שיש לנו, זו עבודה די גדולה. צריך לקרוא מאמר בעניינים שונאת לקרוא את המאמר, כאילו לא קראתי עד עכשיו שום מאמר, שונאת לקרוא מאמרים, לא קראתי עד עכשיו שום מאמר גם בסמסטר א', ובינתיים הציונים אחלה. אני לא ממליצה לעשות את זה, אבל אני לא הולכת לקרוא 10 מאמרים בכל קורס, יש גבול. בכל זאת אני לומדת תקשורת, לא נגזים. וואי, אני נשמעת מה זה מזלזלת, אני לא, שלא תחשבו עכשיו שתקשורת זה אחלה תואר, אבל כן, הוא יותר קליל מתואר בהנדסה עכשיו או מדעי המחשב, ברור. אבל זה תואר שאני סופר נהנית ממנו, אז כאילו, מה אכפת לי אם זה יותר קל, יותר קשה? העיקר שאני נהנית. אז זהו, בעצם יכול להיות שתכף אנחנו נלך להתחיל לשבת על העבודה, ויש לי עוד שיעורים להשלים, חייבת לתקתק את זה. גם נרשמתי לקורס קיץ באנגלית, בעצם נשאר לי קורס אחד אחרון, קורס מתקדמים ב', שהייתה אופציה לעשות אותו בקיץ, בעצם 4 פעמים בשבוע, אבל 3.5 שבועות ומסיימים עם זה, ויש מצב שזה יהיה מקוון, אז אם זה יהיה מקוון, אמן, הרווחנו בגדול. אם לא, אז עדיין עדיף כאילו לסיים את זה עכשיו, שיש רק את האנגלית הזה 3 שבועות, זה קצת תקוע, אבל זה מוריד לי יום משנה הבאה, אז זה פצצה. במקום להוסיף לי עוד יום, כמו שהיה לי בסמסטר א' ובסמסטר ב', שזה הכי תקוע בעולם להגיע למכללה בשביל יום נוסף, האמת בסמסטר ב' בגלל הקורונה זה היה בזום וזה היה מושלם, אז החלטתי להירשם עכשיו לסמסטר קיץ. וזהו, נתקנתי אתכם לכל מה שקשור ללימודים, חפרתי לכם, אבל אני לא מאמינה שאני כבר מתחילה שנה שנייה תכף, כאילו השנה טסה לי ברמות, וואי, טל הולך להתחיל שנה שלישית, כאילו וואו, הזמן טס, תקשיבו, אני הייתי פתוחה, כאילו וואי, שנה אחת, שנה שנייה, אבל אני הולכת לסיים את התואר הזה כאילו למצמץ ונגמר, הזוי, פשוט הזוי, אבל איזה כיף. זהו, אז באמת עכשיו, אחרי שאני אסיים עם כל העבודות להגשה האלה, שלפעמים זה יותר גרוע ממבחן, באמת, כי זה הרבה יותר זמן לשבת ולעשות, וכאילו, מבחן הוא אמריקאי, אז יש לך את האופציות, יש לך 1.5 שעות ונגמר הסיפור, ופה זה קצת כאילו יותר להפעיל את הראש בתכלס. אני איפשהו מעדיפה לשבת יומיים לחוש, לעשות מבחן ולסיים עם זה. אבל הקורונה באה עלינו וזה המצב, אז צריך לעשות עבודות, אבל תכלס אני חושבת שאני הולכת עכשיו גם לנסות להשקיע הרבה ביוטיוב. אני מקווה שאני אצליח לעלות לפחות 2 סרטונים בשבוע, אז ככה, אם יש לכם סרטונים גם שבא לכם לראות, זה הזמן לכתוב אותם, את הרעיונות פה למטה. אני יותר מאשמח שככה תגידו לי מה בא לכם לראות, כי אני מודה שלפעמים כבר פשוט נגמרים לי הרעיונות, כאילו אני מבינה היום את כל היוטיובריות שאומרות אני כבר 5 שנים כאילו ביוטיוב ואין לי על מה לצלם, ואני כאילו שנה ביוטיוב ואני כבר לא יודעת על מה לצלם. עכשיו כמובן ולוגים, יש לי טלפון, רגע,
הלו. אבלי. חיים שלי, מה קורה? יצאת? עכשיו אני יצא מהמכללה, ויש לי הצעה ממש מגניבה בשבילך, יש מקום ממש חמוד. נו. אם את רוצה שאפשר לשבת שם בפרדיס חנה, ממש לא רחוק מהבית שלך. אוקיי. נקרא? איך נקרא? קפה הצבי. אני זורמת איתך. כאילו, מתי הווייז מראה לך שאתה שם? אני, זה בערך כמו לסתור עד אליי הביתה, אז אני אשם עוד איזה 40 דקות כזה. סבבה, אז אני גם אתחיל להתלבש ואני אראה בווייז. זה בית קפה ממש יפה, הוא גם נמצא בתוך מתחם ממש ממש יפה בפרדיס חנה. אז נצטלם! מתחם מהמם, אם את רוצה גם אני יכול, הוא מתחם ממש פוטוגני, אם את רוצה אפשר גם להתלבש. ברור שאני רוצה, עכשיו אני צריכה להתחיל לחשוב מה אני לובשת. אבל תקשיב, אתה עם מחשב? אני בלי מחשב. אז אני אביא, סבבה, אז אני אביא. כן, אז זה היה ארז, חבר שלי מהלימודים, ותכף אנחנו ניפגש כמו ששמעתם, נתחיל לעשות את העבודה. תשמעו, עדיף לתקתק עם זה, לסיים עם זה. אני כבר לא זוכרת על מה דיברתי, נקטע לי כל חוט המחשבה. דיברתי על התוכן, כן. נזכרתי, אוקיי, נזכרתי. דיברתי על ולוגים, שאני גם נהנית לצלם כל מיני ולוגים יומיומיים, ואני גם רואה שאתן נהנות מזה, שזה סופר כיף, כי כאילו זה הכי אמיתי שיש, והכי כזה מהיום יום, ואני משתפת אתכן, וזה נראה לי סופר נחמד. וזהו, נראה לי שאני אפסיק לחפור, ואני אלך לחפש מה ללבוש, כי שמעתם מה ארז אמר, אז זה מקום שאפשר להצטלם פה, אז אני צריכה לבחור מה ללבוש. נראה לי אני אשאר עם המכנסון הלבן הזה, אבל אני אחליף את הגופייה, בא לי גופייה אחרת, נראה אם אני אמצא משהו. וזהו, אני חוזרת אליכן עוד מעט. חזרתי אליכן, אז לפני שאני יוצאת רציתי להראות לכן מה אני לובשת. כמו שאמרתי, נשארתי עם המכנסונים הלבנים. שמתי את החולצה הזו מזרה, חולצת גולף, שאני מאוד אוהבת, היא מאוד מחמיאה בעיניי, עם המכנסון הלבן. אז זה הלוק, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, פשוט קלאסי. ותקשיבו, המכנסיים האלה, אני לא הראיתי לכם אותו, נראה לי, פה ביוטיוב, הראיתי באינסטגרם, אז ככה, מי שלא עוקבת, לא מעודכנת, שקניתי את המכנסונים האלה בפול אנד בר. זה בעצם גזרה על גומי, כמו הבויפרנד שלהם שאני מאוד מאוד אוהבת, אז קניתי לי אחד בצבע לבן שיהיה לי. הוא לא שקוף, הרבה שאלו אותי באינסטגרם אם זה לבן שקוף, הוא לא שקוף בכלל, שזה מה שכל כך אהבתי בו כשמדדתי בחנות. ושילבתי את זה עם הסנדלים האלה, למה נראה לי שכאילו לא רואים טוב, עם הסנדלים השחורות עם אבזם כסוף. אז ככה, זה הלוק. אני ממש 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 מתלבטת רק איזה תיק לשים. נראה לי אני אשים את התיק של קואוץ'. טוב, אני וארז, אתה רוצה להשתתף בבלוג שלי ולהגיד שלום? ברור. תגיד שלום. היי לכל העוקבים של ארה. אני שרוף על הילדה הזאת. היי שלי. ילדה מאמנת. אני מסתירה את האישה. טבלה. טבלה. ומתמודדים, לומדים להסתדר, מה שיש. לומדים לחיות. לומדים לחיות איתך. טוב, באנו פה לאיזה בית קפה שלא היה להם חצי מהתפריט, שגם ככה בתפריט יש שישה דברים. אבל לא, מה, אבל בסוף הנה, הגענו להחלטה. לקחתי איזה מאפה עם גבינה מלוכה, עם סלוטון, עם מיץ תפוזים, וארז לקח סלט בקפה קר. אז שיהיה לנו בתיאבון. לא, האמת זה נראה טוב. נראה נחמד, וכאילו האזור גם בכללי נחמד. תראו, זה כזה אווירה שקטה, כיפית. רגע, אני אראה לכם. נראה לכם סביב סביב. כזה. ממש נחמד. בגדול באנו ללמוד, אז בהצלחה. אני רואה איך אנחנו הולכים ללמוד. איזה ללמוד? אם על היפות שלי אתן לא מבינות איך אני מתרגשת, זה עדיין אותו יום מהבוקר, החלפתי בגדים ונסעתי לפגוש את טל. נסענו לאי דיגיטל, ליד העבודה שלו. באתי לפגוש אותו ככה, הוא יצא בשבילי באמצע היום כדי לקנות לי מחשב. אני מתרגשת, תקשיבו. כאילו כבר הרבה זמן אני רציתי לקנות מחשב חדש, התלבטתי אם לקנות מק או לא. הוא כן יהיה טוב לעריכת סרטונים, אני מאמינה, ליוטיוב, לכל התוכנות, כי לקחנו מחשב שהוא חזק.
אבל אני כזה מקווה שאני אצליח להתרגל למערכת ההפעלה, כאילו של... אני בטוחה שאני אצליח כי אני מתה על האייפון, אבל ייקח לי, אני בטוחה, כמה ימים ככה להתרגל למק. הנה השקית! טל כבר הלך, הוא ממש בא איתי והוא כבר הלך. הנה השקית מחכה לי פה, יפה שלי. אז כן, אני אפתח את זה בבית ואני כמובן אראה לכן. אז המתוקה שלי תחכה לנו פה. וזהו, רק רציתי לשתף אתכם ברגע האמת ואת ההתרגשות שלי. יאללה, אני יוצאת לבית ויש לי פקקים, אז נסיעה טובה שתהיה לי ואנחנו נפגש עוד מעט. טוב, אז פתאום קלטתי שאין סיום לבלוג, אני בדיוק רציתי לערוך את הבלוג כבר במחשב החדש שלי. תקשיבו, זה כל כך קשה להתרגל למחשב חדש מבחינת מערכת הפעלה. כאילו אצל אפל זה לא וינדוס, זה מערכת הפעלה משלהם, ואני מרגישה אימא שלי ביום שהבאנו לה את האייפון. עכשיו אני יודעת איך היא הרגישה, שהיא לא הבינה איפה ללחוץ, מה צריך לעשות. תקשיבו, זה מסובך לי, אבל אני יודעת שאני אכנס לזה כזה תוך כמה ימים. פשוט עוד לא היה לי זמן לשבת על המחשב כל כך. קנינו לפני יומיים ועבדתי ולמדתי ויש לי עבודות להגשה, וכאילו רק בערב כזה יצא לי איזה חצי שעה להיות על זה. אז אני מתכננת לראות קצת מדריכים, יש לכם טיפים בשבילי? הבנתי שזה מלא קיצורים כזה למחשב, אז זה היפיוף קודם כל. איזה יפה הוא. קניתי גם את העכבר של אפל, אפילו עם העכבר עד שהבנתי איך משתמשים, כאילו אין גלגלת אז עושים ככה עם הטאץ', מה זה השכלול הזה. צור, אבל אני סופר מרוצה, הוא איכותי בטירוף, כאילו אני מתלהבת ממנו כמו ילדה קטנה. וזהו, אני אסיים פה את הבלוג, אני קפצתי כאילו להגיד לכם שלא עשיתי סיום לבלוג. אז אם נהניתן מהוולוג, לפטפט איתי, לקשקש איתי, אני יותר מאשמח שתשאירו לי תגובה ולייק. ואם אתן במקרה חדשות פה, זה הזמן להירשם לערוץ כדי לא לפספס שום סרטון שעולה. אני אוהבת אתכם ושולחת לכם נשיקות. ביי ביי.